מעניין שהקרומוזום הזה שאנחנו רואים אותו פה באמצע, הוא הקרומוזום שנקרא הקרומוזום של הכהנים. אבל אנחנו רואים פה שגם אצל ערבים אנחנו מוצאים את הקרומוזום הזה. כלומר, יש פלסטינאים שהם בעצם כהנים. גנטית. ממזרח לחברון, בעיירה בדואית ללא שם, ישנן סקנות משבט הסווארקה, שעדיין זוכרות מנהגים בעלי אופי יהודי. حبيبي ممنوع التصوير ممنوع الصحيح نور عند الله نعم هو خلقنا ورزقنا وحبت صدق نعم כיאה לעם נבחר, הן זוכרות הדלקת נרות בערב שבת, מנהג הדומה להפרשת חלה, ועד היום מקפידים בני הסווארקה על ברית מילה אחרי היום השביעי, שלא כמקובל אצל המוסלמים. بنسوي اسبوع بعد الاسبوع كل وقت نذبح يوم نطهر بنسوي فرح وزغرية وخيل بتلعب وهجن بتلعب وساعات الصحيح ما وزغرية وانا بقول يعني فيش عادي عندكم مثلا لما بيموت الواحد וגם על טקס החליצה הן יודעות לספר. معلوم أولى فيه بس هذه نفس إذا هي بدها شو هو بدوش بعدين ببقى هذا هو بس في الأصل هو اللي أول واحد يتجوز. معلوم ما واحد بيفوت عليه غير أبوه. القبور ما بيت تولع فيها الشمع ضوء نولع نهار الخميس والجمعة بس. المقبرة بعيدة كمان؟ نعم المقبرة. السلام عليكم أهلين. شو المقبرة شو بدك في المقبرة يا زلمة كيف حالكم من وين الإخوان أنت تعرف على الشمعات اللي بيولعوا هناك في القبور؟ في القبر هذا عبيان اسمه عبيان فيه بحطوا له شمعة وبولعوه طيب يلا شكرا أهلين مع السلامة ונראה יהודי. عمرا نريد يهودي يهودي وغلا الأزمان דומה לאבא שלי. בשטחי שבט התעמרה, בית קברות מוסלמי עתיק. ייתכן שנקברו פה גם יהודים אנוסים. בכמה מן הקברים יש כוך קטן ומפויח, עדות למנהג היהודי של הדלקת נרות נשמה. וזה אפשר להכניס אותם במקום הקטן הזה. אז הקבר הזה זה דוגמה אחת, ובדיוק באותו מקום, בקבר יותר גדול ומבודר. אנחנו יודעים למשל שעד לפני כנראה 200 שנה, הכפר סכנין היה כפר יהודי, היה לו בית כנסת פעיל. וגם אז קרה תהליך של איסלום של הכפר הזה, תחת הלחץ השלטונות הטורקיים, והיום הכפר מזדהה ככפר ערבי, למרות שבני הכפר יודעים שהם בן מוצא יהודי. מדרום לחברון בעיירה יטה, ישנם פלסטינים שרוצים לשוב לחיק היהדות. כמחצית מתושבי יטה הם מחמולת המחמרה שפירושה עושה היין רחמנא ליצלן. היין הוא בתכלית האיסור באסלאם. יש ביטה חמולות גדולות שההתאסלמות שלהם היא מאוחרת. אי לכך נשארו יותר מנהגים, נשאר יותר ידע, נשארו יותר חפצים עדיין מהיהדות, ויש הרבה סיפורים גם כן. הם אחר כך הם מטשטשים את כל התמונות. רק בחוץ את המגן דוד בחוץ. לא, נחכה שלא. מגן דוד, אני כבר צילמתי לכם. בטלפון, כי שם קשה להגיע. אז מה בטלפון? בטלפון האלה זה תמונות שהיו עושים אותם, את הזקנים כאילו סמל של מגן דוד, אבל הם מסתרים את זה עם כל מיני צורות אחרות שלא יזהו את זה. זה מגן דוד ששברו אותו למחומש? זה שעשו אותו מחומש. איפה צילמת את זה? ביטה. 90% מהכפר הם במקור יהודים. מדובר פה על 60 או 70 אלף אדם בכפר. מה שידוע לכל הכפר שהמחמרה הם במקור יהודי וידוע לכל הכפר. בתוך הבית מזוזה מוסתרת מתחת לכוננית. והתפילין בתוך גרביים בארון. זה ברכה לבית. كل واحد ما بلشني انا بتكلم معاه وانا بتكلم معه كل واحد بعطي الثاني صعب جدا الواحد ينسى دينه وينسى عاداته وتقاليده وكل شيء. והילד שלך הקטן הוא ידע שהוא יהודי? הוא יודע, לאט. מירו הוא מתנחל יוצא דופן בעבור שכניו הפלסטינים.
הוא דובר ערבית שוטפת, אהוב ומקובל על כולם. הכפר כוזיבה, שמעון נולד בא מכוזיבה, ומי שנשאר אחריו, כן, זה הם. زايد محمد عبد العزيز عواد محمد سليمان كوازبة 8 أنا عارف مجدودي. מירו רואה בבני הכפר כוזיבה את צאצאיו של בר כוכבא. בר כוכבא זה שם שנתנו לו אחר כך, אבל השם שלו האמיתי זה בן כוזיבה, אבן כוזיבה. كيف ابن كوزيبة. كوزيبة. وين مواليد وين انت؟ مواليد سعير. مواليد سعير. الحين بتعرف مثلا جدك منين اجى؟ لا والله لا جدي بس بيقولوا جد الكوازبة كان يهودي واسلم. שמעתם? אפשר להגיד על הערבים שהם יותר יהודים מהפלאשמורה? יכול להיות. מבחינה גנטית, כן. מבחינת השקפת עולם, גם כן, כן. ואתה פנית לרבנות לגיור? לא, אני לא אתגייר קודם כל. אם אני יהודי, איך אתה רוצה להתגייר? אני לא יכול להתגייר. אני יכול לעזור בתשובה. זה ברור שכולנו בני משפחה אחת. אבל לצערי הרב, גם במשפחות רואים סכסוכים. זה לא נדיר, שגם אחים רבים ביניהם. אז אני לא חושבת שזה מה שיביא את הגאולה, לצערי הרב. הלוואי וזה היה מביא את הגאולה. במדינה שבה החדשות מתיישנות במהירות ואירועים אלימים מתחלפים בקצב מסחרר, טבעי שהלב נאטם. את מי זה בכלל מעניין אם מחמוד ממוצא יהודי? וכמה מכספך השקעת כבר בתענוג הזה? אני מניח שסדר גודל של 500,000 שקל. אך צבי מסיני נחוש שלא לוותר. גם אם תקראו לו דון קישוט, הוא ימשיך וימשיך. כי את ההזוי הזה מישהו חייב לעשות. כי גם הציונות בתחילת דרכה הייתה הזויה. יאללה, אינשאללה בתחילוها. שכרה. אינשאללה.